השיעור הזה מטרתו לשמח את ידידנו הרב מרדכי ציון, שטרח ועמל על הספר הזה, פסקי מרן, הרבה מאוד שנים, בדייקנות מופלאה, השקיע הרבה יותר ממה שאני השקעתי. הוא ימשיך להשקיע כערך ב' ג' ד'. הוא תלמיד חכם, כולם יודעים. הוא מלא יראת שמיים, כולם יודעים. הוא בעל מידות טובות, כולם יודעים. אבל הדבר שהוא אוהב הכי הרבה ללמוד זה פלפול הלכתי. ולכן אנחנו נדון היום בשאלה הלכתית, האם אברהם אבינו עשה פדיון הבן ליצחק אבינו? לכאורה כן, כי כידוע קידושין פ"ב עמוד א', כי אם כל התורה כולה, כל התורה כולה קודם שניתנה. וגם כתוב בגמרא שנעשו כליותיו כשני תלמידי חכמים והיו מלמדים אותו תורה. האם הוא עשה פדיון הבן ליצחק עוד? לכאורה לא, כי זה לא מוזכר, לא במשנה, לא בגמרא, לא בראשונים ולא באחרונים. אם כן, זאת השאלה. אני אביא 9 תירוצים שכמובן לא אני המצאתי. בכלל כל מה שאני אומר זה לא דברים שהמצאתי, פעם בשנה אני ממציא איזה משהו או חליב עליי, אבל אני לא אומר כתוב פה כתוב שם כדי לא להצליח. תירוץ ראשון, כדי לעשות פדיון הבן צריך כהן, ואז עוד לא היו כהנים. תירוץ מבריק אבל לא נכון, כי כתוב מרחית צדק, כלומר שם בנוח כהן לעליון, י' י' ח', רש"י כ' ח'. אבל אולי הוא כבר מת? לא, רש"י הוא היה בסעודה שנגמל יצחק בגיל 2. רש"י מביא שהוא היה בסעודה הזאת, לכן היה כהן, וכתוב שהוא כהן לאל עליון. תירוץ שני, סוגריים, ישמעאל, למה הוא לא עשה פדיון לישמעאל? כי ישמעאל נולדה בת לפניו, ושרה אמנו התפללה שהיא תפיל. רש"י בראשית ט"ז ה'. אם כן, תירוץ שני, יעקב אברהם אבינו היה כהן, וכהן פטור מפדיון הבן. איך אתה יודע שאברהם אבינו היה כהן? גמרא, נדרים, ל"ב עמוד ב', אמר רבי זכריה משום רבי ישמעאל, ביקש הקדוש ברוך הוא להוציא כהונה משם, להוציא הכוונה שם יהיו הכהנים, ביקש, כלומר שזרעו של שם יהיו כהנים, שנאמר
על שם, בראשית י' ב' י' ח', והוא כהן אל עליון. אבל כיוון שהקדים ברכת אברהם לברכת המקום, איך? ויברכהו ויאמר ברוך אברהם לאל עליון קונה שמיים וארץ, וברוך אל עליון. מה זה? קודם ברוך אל עליון, אחר כך ברוך אברהם. טעות חמורה. כיוון שהקדים ברכת אברהם לברכת המקום, הוציאה מאברהם. השם הוציא את הכהונה מאברהם. יוצא ששם בן נוח לא היה כהן, ואברהם אבינו כן היה כהן. אמרנו אברהם, וכי מקדימין ברכת עבד לברכת קונו, מיד נתנה לאברהם, שנאמר, נאום השם לאדוני, שב לימיני עד אשית אויבך אדום לרגליך, ואחר כך כתיב, נשבע השם לנחם, אתה כהן לעולם על דיברתי מלכי צדק. על דיבורו של מלכי צדק. ואינו דכתיב, והוא כהן עליון, הוא, ואין זרעו כהן. גם במדרש רבה, מבראשית, בו"ה, אברהם כהן גדול היה, שנאמר בתהילים ק"י, נשבע השם לנחם, לנחם אתה כהן לעולם. אם כן, הבעיה היא לא אם שם בן נוח היה כהן או לא היה כהן, היה כהן לעשות פדיון או לא, אלא אברהם אבינו בעצמו היה כהן. קושיה. אם אברהם אבינו היה כהן, אז גם יצחק היה כהן, וגם יעקב. יוצא שכל זרע אברהם צריכים להיות כהנים. ולא רק עטרת כהנים. תירוץ. בזמן עקדת יצחק. זאת אומרת, יצחק היה כהן. בזמן עקדת יצחק פרחה נפשו, כידוע, הוא מת. והקדוש ברוך הוא עשה נס, יחיה אותו, וכיוון שפרחה נפשו, פרחה ממנו הכהונה. הכהונה נמחקה. איך אתה יודע דבר כזה? חידוש כזה? שאם אדם מת וקם לתחייה, פורחת ממנו הכהונה? אמר האדרת, שם, חותנו של הרב קוק, מעשה ברבי זירא, שחלה. אמר רבי אבהו, כשהוא יתרפא, אני עושה סעודה. ועשה סעודה לחכמים. וכיבד את רבי זירא לעשות זימון. אמר, לא רבי זירא, מה פתאום? בוצע המברך. מי שבירך על הלחם, הוא אומר ברכת המזון. לא. יש לו שיטה אחרת, ברכות מ"ו עמוד ב', א', כל זה. בעל הבית בוצע, ואורח מברך. ככה נפסק. בעל הבית המוציא, אורח, מכובד בברכת המזון. ברור. זה גמרא. מקשה הדרך. אבל רבי זירא היה כהן.
קיבור בירושלמי בחרות ג' א' וז' א', ואם הוא כהן, כן צריך לכבד אותו. אז למה רבי זרע שהוא כהן אמר לו שהוא יברך כשהוא כיבד אותו רבי זרע? הרי הוא כהן. תשובה, מסכת מגילה זין בפורי שתו יין וחכם אחד שחט את רבי זרע, התפלל, חזר רבי זרע אבל בלי הכהונה, ולכן רצה לכבד אותו, לכן רבי זרע סירב כי הוא כבר לא כהן. אותו דבר יצחק אבינו, כל זה אומר אדרת. אנחנו מוסיפים גם יצחק אבינו, כיוון שפרחה נפשו וחזרה, הוא כבר לא כהן. קושיה, אמר רבי חיים ברלין, הוא לא מבין. גמרא מפורשת סנהדרין צדי עמוד ב', מניין לתחיית המתים מן התורה? תביא הוכחה בפסוק, לא תורה שבעל פה. תביא הוכחה מהפסוק שיש תחיית המתים. ואתה גמרא, יש. ונתתם את תרומת השם לארון הכהן. וכי ארון הכהן, שואלת הגמרא, לעולם קיים ולא לא נכנס לארץ ישראל שנותנים תרומה? אז בכלל לא הייתה אף פעם הזדמנות לתת לו תרומה. תירוץ, אומרת הגמרא, אלא מלמד שעתיד להיות נשחט. נותנים לו תרומה אחרי תחיית המתים, הוא יקבל תרומה. כי הרי כתוב נתתם לארון, ואף פעם לא הייתה הזדמנות, אז צריך להיות הזדמנות. ההזדמנות תהיה אחר תחיית המתים, כי השם לא אומר דבר לשווא. סימן שגם אחרי תחיית המתים הכהן הוא כהן. קושיה על הדרך שטועה, שכיוון שיצחק אבינו נשחט, הכהונה פרחה. אבל גם ארון הכהן לא נשחט אלא מת, קם לתחייה, ויש לו כהונה. קושיה על הדרת. תראה איזה הדרת. יומה הימוד בית. איך שיבוא לגבי מילואים, כיצד מלבישה שבאים למילואים? איך שיבוא משה ואהרון, עומדים, מלבישים ככה. שואלת הגמרא, מה ידי הווה הווה? מה לדון איך ילבישו אותם שם אז? מה נפקא מינה? אלא אומרת הגמרא, אלא כיצד מלבישם לעתיד לבוא? מה זה להלביש? זה חינוך הכהנים. הכהנים הם לא אוטומטית כהנים, צריך לחנך, חינוך, הלבשה וזה. לעתיד לבוא, שוב ילבשו בגדי מילואים כדי לעשות חינוך. אם אומר כן פרחה הכהונה, אבל מחזירים אותה על ידי חינוך. סיכום, שלא תתבלבלו. האדרת אומר שיצחק לא היה כהן כי הכהונה פרחה. מקשה עליו רב חיים ברלין, אז מה מהכהונה פרחה?
גם אהרון, הוא מת, ובכל זאת הוא כהן לעתיד לבוא. אז אתה רואה שהכהונה לא פורחת. כן, אומר הדרך, הכהונה פורחת, אבל אפשר להחזיר אותה על ידי חינוך. הקשה בחזרה קושיה. וכן אומר הרמב"ן, התירוץ הזה, וכי לעתיד לבוא יקדשו אהרון ובניו עצמם במילואים, לפי שכבר בטלה משיכתן ממנו, ויהיו אנשים מחודשים, יצטרכו להתקדש כבראשונה. מילואים נוהגת בהם, וכן ימות המשיח. קושיה על פי אבני נזר. הם כהנים, ובכל זאת מקדשים אותם, כי הם מקבלים תוספת כהונה. כי עכשיו הכהנים זה כדי לכפר עליהם, לעתיד לבוא נהיה כולנו צדיקים, זה בשביל עילוי בעלי חיים. סיכום. יצחק לא כהן, כי פרחה נשמתו. דחייה, גם הכהן, שפרחה נשמתו, לעתיד לבוא, הוא כהן, אוכל בתרומה. דחייה, לא נכון, הוא לא כהן, צריך לקדש אותו שוב. דחייה, אבני נזר, לא צריך לקדש שוב, אלא קידוש זה לקבל מדרגה יותר גבוהה. נגענו בשאלה, למה יצחק לא היה כהן? כן? אז דיברתי קודם. אמרתי שהוא לא היה פטר רחם, כי היא נולדה בת קודם, לא הייתה הפלה קודם. אמרתי, לא? כן, אמרתי. פדיון זה רק פטר רחם, זה לא השני. אם יש הפלה, אין פדיון בחור. מה? למה הוא לא כהן? למה? מי לא כהן? ישמעאל, למה הוא לא נהיה כהן? למה הוא לא נהיה כהן? כמו אברהם אבינו. הוא גוי, נו. כהן שמת מוות קליני. מה? כהן שמת מוות קליני. מעשה? בכהן שעשו לו ניתוח לב. אתם יודעים, לב פתוח, איך עושים לב פתוח? לוקחים את הלב, מורידים אותו, שמים אותו בנוזל שימשיך לעשות צ'וק צ'וק צ'וק, ומפעילים פה עם השבה. אחר כך מחליפים עורקים, גוזרים מן הרגל עורק, עוד ושמים, מחזירים את הלב. יוצא שהוא ימת. אלא קם לתחייה. ולכן הוא צריך לתת קידושין לאשתו, אלמנתו. זה דבר תורה שאמרתי כשחזרתי מבית החולים, והמסקנה שלו. לא נתתי לה עוד פעם קידוש. זה סוגיה בגמרא. המתים לעתיד לבוא, בתחיית המתים, מה יהיה כך? טוב, נחזור לענייני. תראו, צריך להתקדם. יש תשע תירוצים, רק ראינו שניים. תירוץ שלישי. מה אמרנו על יצחק, על ישמעאל? הוא לא היה בכור. כגון הם הייתה הפלה. אבל אברהם אבינו, גם הייתה לו בת, ושמה? בכל. הייתה לו בת. אם כן, הוא לא היה בכור. דחייה. ההוכחה היא. השואל ברשב"א אומר את זה.
פשוט הרשב"א ג' שן מ"ו. הצהרון היא מילדת. אין עצירה בלי התחלה. אם השם עצר את שרה מללדת, סימן שהיא ילדה לאתה קודם, אז עוצרים. אז הייתה בת קודם, נגמר הנושא. הוא אומר, כתב סופר לא נכון. כתב סופר בראשית, כ"ד א', היא נולדה אחר כך. למה? כי אנשים ריננו, כידוע, ואמרו שיצחק אבינו הוא לא הבן של אברהם אבינו, וכן הלאה, אלא מאבימלך שלקח את שרה ליצני הדור, ברדיו עשו צחוק. לכן נולדה בקול, בלי אבימלך, להראות שזה לא נכון, זה אברהמי, זה אברהם אבינו. כלומר, הכתב סופר, היא נולדה אחר כך כדי לברר למפרע שיצחק הוא בנו. תירוץ רביעי, פדיון בכור התחדש ביציאת מצרים. אבל למה אברהם הגיע לקיים כל התורה? אבל והיה כי שלחה מנחה מחר לאמור, מה זאת? ואמרת אליי בחוזק יד, הוציאנו השם ממצרים, מבית עבדים, והיא קיקשה פרעה לשלחנו, ויהרוג כל בכור בארץ מצרים, מבכור אדם ועד בכור בהמה, על כן אני זובח לשם כל פטריכם והזכרים וכל בכור בני אבדה. זה פדיון, בגלל שהבכורות במצרים נהרגו והבכורות לא, שלנו, בסדר פדיון. אז אבל זה עוד לא הייתה יציאת מצרים, אז העסק לא מתחיל. דחייה. אבל חשבתי שהפדיון זה בגלל שהבכורות הוחלפו על ידי הלוויים. לא, הם הוחלפו 22,000 לוויים, 22,273 בכורות, לא היה מספיק לוויים, השאר שילמו. סיכום, תירוץ רביעי, אז עוד לא היה יציאת מצרים, לא היה בכלל. טוב, מה שאמרתי קודם, מי בכור, הוא או אחותו, שנוי במחלוקת. תירוץ רביעי, תירוץ רביעי, תירוץ ראשון, לא היה כהן שם, תירוץ שני, אברהם אבינו היה כהן, תירוץ שלישי, בת ובכל, תירוץ חמישי, התחדש ביציאת מצרים. תירוץ חמישי, למה אברהם אבינו, אנחנו שואלים למה הוא לא פדה את יצחק, אבל למה הוא לא פדה את עצמו? הרי מי שלא פדו אותו, כשהוא עומד על דעתו, צריך לפדות את עצמו. הרבה פעמים עשיתי פדיון, הורים לא דתיים, כן לא, רוסיה בלגן, מביא פדיון. אז למה הוא לא פדה את עצמו? שאלה. מתי? אבל הוא היה כהן.
אחר כך הוא קיבל את הכהונה. כשמלכי צדק אמר, הקדים, אבל זה הרבה שנים. למה הוא לא פנה את עצמו בגיל 10, בגיל 5, לא יודע, בגיל 3 הכיר את בורו, למה הוא לא פנה את עצמו? תרח, אני מבין, אם זה תרח אחד זקן. אבל למה אברהם לא פדה את עצמו? כאילו שאין כפתת. למה? האם אישה חייבת מבדיון הבן? אין אבא. הוא מת, הוא ברח. האם אישה חייבת מבדיון הבן? לא. אז מה עושים? בדין. 1, 2, 3, אתם תבדו. למה אישה לא חייבת בפדיון הבן? מה, למה לא? מה הבעיה? זה לא מצוות עשה זנת גרמה. זה פעם אחת. אומרת הגמרא, כי האישה היא לא חייבת לפדות את עצמה. ומי שלא חייבת לפדות את עצמה, לא חייבת לפדות בנה. ולמה היא לא חייבת לפדות את עצמה? כי אבא שלה לא חייב לפדות אותה. לא חייבים לפדות אותה. ולכן היא לא חייבת לפדות את עצמה, אומרת הגמרא. ולכן היא לא חייבת לפדות את בנה. זה הגמרא. תרח היה חייב לפדות את אברהם? לא. הוא לא קיים כל התורה כולה בזמן שניתנה. ולכן, כיוון שתרח לא היה חייב לפדות את אברהם, אברהם לא היה חייב לפדות את עצמו. תירוץ שישי. מה הייתה הקושיה? קיים כל התורה כולה ולא מוזכר שעשה פדיון הבן, לא, לא, לא בתורה ובמשנה ובמשנה. תירוץ. איפה כתוב שחייבים לספר את הכל? אולי יכתבו שהוא נטל ידיים בבירי ברכת המזון ושהיו ציצית ותפילין ולבלבלבל. כל קיצור של ארוך נכניס. לא חייבים לספר כל מה שהוא עשה. אלא משהו מיוחד, כמו תפילי, מילה. למה חייבים לספר הכל? וידבר השם מיליונה בן אמיתי. רגע, מי זה? מה זה? איזה ישיבה למדת? מה זה? ויאמר אליהו, מי הוא? מה הוא? מה הוא עשה? הוא אמר את זה לפני שערית, אחרי שערית. לא חייבים לספר את הכל. מספרים רק אם יש צורך. במיוחד. האם אברהם אבינו קיים כל המצוות לפני שניתנו? האם הוא היה חייב או לא היה חייב? הוא לא היה חייב. התחייבו מזמן מתן תורה. חוץ מברית מילה, קיבל פקודה מיוחדת. אז הוא לא חייב. איך קוראים לבן אדם שמקיים מצווה שהוא לא חייב? מצווה קיומית. מצווה חיובית, מצווה קיומית. אתה חייב ל... לא יודע מה, לאכול מצה בפסח. זה מצווה חיובית. אם אתה לא אוכל, תיענש. אתה לא אוכל קורבן פסח, כרת. יש מצווה קיומית. אתה לא חייב. אבל אם אתה עושה, יש לך מצווה. לשחוט את הבהמה. מצווה חיובית או קיומית? קיומית. אני לא חייב לשחוט בהמה, אני לא רוצה לאכול בשר. אבל אם אני שוחט, יש לי מצווה. חובה. אם אני עושה, יש לי מצווה. אם אני לא עושה, יש לי עבירה. מצווה קיומית. אם אני עושה, יש לי מצווה. אם אני לא עושה, אין לי עבירה. יוצא שכל המצוות שעשה אברהם אבינו, והוא לא היה חייב, זה היה מצווה קיומית. אתה חייב לבקר את החולה הזה? לא, יש עוד אנשים. לא מדבר שהוא לבד במדבר וכו'.
אבל אם אתה מבקר, מצווה. אז אתה, אפילו מצוות חיוביות, לא יודע, הביא את הכל, אבל מצווה קיומית, איפה כתוב שאתה מספר הכל? תירוץ שביעי. שרה ילדה בנס. לכן הוא לא פטר רחם. אז מה הוא? נס. אני כבר לא זוכר מי אמר את זה, קושיות ותירוצים על זה. ילדה בנס. אז זה לא פטר רחם. איך ילדה? לא יודע איך ילדה. נזור. תירוץ שני. ליקוטי תורה של בעל התניא, פרשת שלח, דף ל"ח, עמוד ב', עוד ד'. מה שאברהם אבינו קיים כל התורה כולה, הוא לא קיים בפועל ממש, כי יש מצוות שאי אפשר היה לו לקיים. מה? הוא קרא פרשת זכור? על המלא? מה? אלא, איך הוא קיים? קיים ברוחניות שהמשיך כל האורות העליונים הנמשכים על ידי המצווה. אדם עושה מצווה, הוא מושך אורות עליונים. על עצמו, ועל עם ישראל, ועל כל היקום. אברהם אבינו ידע כל מצווה, מה האורות העליונים שנמשכים, והוא משך אותם אורות בדרך אחרת. איך? לא יודע. לימוד, מסירות נפש, חסד. הוא משך אותן האורות. הוא אומר בעל התניא, זכר את המרגלים שאמרו, נכון, ארץ ישראל מצווה גדולה גדולה, מושכת אורות, אבל זה בעיה להיכנס לארץ. נשאר במדבר ונמשוך את האורות של מצוות יישוב הארץ ביותנו במדבר. אבל הם טעו, כי גם השם יודע שאפשר למשוך אורות במדבר. הוא אמר צריך להיכנס לארץ, הוא רצה שזה יהיה בארץ ישראל. ממש, אדמה, ארץ. לכן הם טעו. כזור הוא לא רצה משיכת אורות. הוא רצה מעשה, שכמובן מושך אורות. אבל לא למשוך אורות בלי מעשה. אז אברהם אבינו, יכול להיות שהוא לא פדה את יצחק, אבל את האורות של הפדיון. הוא משך בדרך אחרת. סוגריים. שיחות הרב מלובביץ' האחרון, ראה תשל"ב. האם יש מצווה לעלות לארץ? לא. עשה כאן ארץ ישראל. מעניין, אה? איך אפשר לעשות כאן ארץ ישראל? ארץ ישראל כתוב שצריך לעלות לארץ, לבנות את הארץ. יש על זה בספר להלכות ציבור של הרב צבי יהודה. בהתחלה, על מי שאמר שלא חייבים לעלות לארץ כי אפשר לעשות כאן בארצות הברית ארץ ישראל. הוא אומר זה לא נכון, תסתכל, יש גבולות ארץ ישראל וזה לא שם. תסתכלו. בסדר. אבל גם בעל התניא אומר את זה, שמרגלים טעו, כי רצו למשוך אורות, וכשהוא לא מספיק, הוא רוצה מעשה. אבל אמר אברהם אבינו, למה הוא משך אורות? כי הוא לא יכול. כהן, הוא לא כהן במובן אהרון הכהן וכהן, וכן שאר דברים. אבל הוא משך את האורות.
זה נאמר לא רק על פדיון הבן, אלא על כל המצוות שהוא קיים, בדרך של משיכת אורות. אבל לא בפועל. אבל כתוב, מארי לושי וסיוגות, מצה. נכון, אכל מצה. וגם לוט, מצות. אז הוא אכל מצות בפסח, זה בפסח. מדי שהוא אכל מצות, אבל לא אכל מצות, זה ליציאת מצרים. הוא אכל מצות, כי בפסח צריך לאכול מצות, וזה מושך אורות עליונים. הוא ידע שמצות מושכות אורות עליונים. לכן הוא אכל מצות. אבל קודם הוא אמרת שהוא לא יכול לעשות הכל. אבל לא אמרתי שהוא לא יכול לעשות כלום. מה, לעשות מצות זה סיפור? כמה זמן לוקח לעשות מצות? מעט, מהרי, לושי, כי אם לא ממהרים, זה מחץ. זה התירוץ של בעל התניא. המשיך אורות. תירוץ אחרון. תירוץ תשיעי. נפש החיים. רבי חנינא וולוז'י. שער א', פרקים כ"א. אולי כ"ב, כ"א. האחות, האבות, קיימו את המצוות. איך ידעו מה המצוות? אם השם לא אמר, כי השיגו את האורות העליונים שבמצוות. והשיגו שבמצווה הזאת יש אור עליון כזה, אור עליון כזה, אור עליון כזה. ולפעמים השיגו שיהיה אור עליון בדרך אחרת. לכן יעקב אבינו התחתן עם שתי אחיות. אבל זה אסור בתורה. לא היה להם חומש. אלא הוא השיג שיהיו אורות עליונים אם התחתן עם שתי אחיות. והוא צדק. אשר בנו שתיהם את בית ישראל, אנחנו יודעים הכל. ולכן, משה רבינו, אמרם, התחתן עם דודתו, מלך איש מבית לוי, אמרם, ויקח את בת לוי, אמרם, בן יצהר, בן לוי, הוא נכד של לוי, יוכבד, בת לוי, היא בת לוי, נכד, דוד, אסור להתחתן עם דודה. הוא ראה בהמשכת אורות עליונים, שהוא צריך דווקא להתחתן עם דודתו. הוא באמת, הוא צדק. מזה נולד משה רבינו. למה דווקא דודתו? אני לא עושה שינה. וקין התחתן עם אחותו. הוא ראה אורות עליונים אם הוא התחתן עם אחותו. אחרי קין גם הייתה לו נבואה. השם דיבר עליו, הוא דיבר על השם. אבל הוא רצה. תמיד אפשר לקרוא. למה אברהם אבינו לא מל לפני שהשם אמר לו למול בגיל 99? הרי הוא הקים את כל המתורה לפני שניתנה, אז היה צריך למול את עצמו. אני מכיר אנשים שמלו את עצמם. ברוסיה אסור למול וזה, מל את עצמו. זה נורא, זה סבל נורא ואין לו זה. פעם התחתן, היה לו בן, ברית מילה, הוא אמר, אני לא יכול להיות על יד, אני לא יכול, אני אתעלף, אני אמות, זה, הכל יהיה מוצף. אמר לי, אתה תברך בגבולי, שליח. אז למה הוא לא מעלה את עצמו? עד גיל 99. כי הוא ראה באורות עליונים שזה לא טוב לפני גיל 99. ולכן גם, שרה לא הולידה. כי צריך להוליד מנימול, לא מלא נימול. אם זה ככה, אפשר על פי אורות עליונים לעשות שינויים. אומר רבי חיים וולוז'ין, זה לפני מתן תורה. אחרי מתן תורה אתה לא יכול לשנות את הפרט הכי קטן. כלומר, אם אברהם אבינו היה באמת מצווה, לא יכול לעשות כל זה, לא אברהם
ולא יעקב ולא משה. אבל הם לא צורו. הם לא השיגו אורות עליונים. ולפעמים הוא השיג אורות עליונים, להתחתן עם שתי אחיות. אבל אחרי מתן תורה, אין דבר כזה. חוץ מנביא, הוראת שעה. להקריב קורבן על הכרמל וכן הלאה. אבל זה הוראת שעה. זה לא לדורות. לדורות אי אפשר לשנות את הדבר הכי קטן. אבל לפני מתן תורה, כן. הוא מדגיש את זה הרבה בגלל שבזמנו היו כל מיני זרמים, אז אפשר לבשל את התורה ככה וככה. כן. הם אומרים דבר כזה, שמצטער פטור מן הסוכה. וכיוון שיש אור מקיף, הם מצטערים. אז לא יכולים לשאול. זו תשובה של האדמו"ר האחרון. קושיה, ראיתם כבר חסיד חב"ד שהאור המקיף מפריע לו לישון? לא. הוא לא מרגיש את האור המקיף. אמר הרבי, הוא לא מרגיש את האור המקיף. זה ממלא אותו צער. הוא מצטער, פטור מן הסוכה. אבל אני ממליץ בכל זאת, לישון בסוכה. אי אפשר לשנות שום דבר. אבל אז, אורות עליונים. הוא עשה עם? החשבון שהוא עשה עם בת שבע, זה גם אורות עליונים? לא. בת שבע, כל היוצא במלחמת בית דוד, גט על גט. לא היה לה גט, היה לה גט. לכן היה מותר. אז אם היה מותר, למה כל האנשים העצומים האלה? נכון, היה לה גט. אבל, הבנת. מרית עין, איזה מין דבר. אז אומרים, יצא לחכות. אוריה היה חייב מיטה. אז הוא שלח אותו בחזית הקדמית, שיהרג. להביא אותו לסנהדרין, ושם יהרגו אותו כדין, ולא לעשות דברים כאלה. חז"ל אומרים, שהייתה מיועדת לו מששת ימי בראשית, אלא שאכלה פגע. טרם זמן. זה משחק מילים. כי בת שבע זה סוג של תאנים. זו אכל את הפגע. שיר חידה. בת כמה הייתה אז בת שבע כשהוא לקח אותה? שש. כל הציורים וכל הרומנים וכל הסרטים, שטויות, הייתה בת שש. היא הייתה נכדה של החברותא שלו, אחיתופל. בת שבע, בת אליאם, בעל אחיתופל. נכד של חברותא, נכדה של חברותא. חברותא זה בערך אותו גיל. אז היא הייתה קטנה. והייתה מיועדת לו. מעשה שדוד זרק אבן על הראש של גוליית ונפל. אבל הוא יקום עוד מעט. אז הוא רצה להוציא את החרב. החרב תקוע. אי אפשר להוציא. גם המשטרה לפעמים קושרים וזה על ימין ועל שמאל. אז היה נושא כליו של גוליית. אמר לו, תגיד לי איך משחררים. בתנאי שאתה נותן לי את ארוסתך. אמר בסדר, פיקוח נפש, כלל ישראל. נתן לו חרב, שחרר, חתך לו את הראש. אז הוא לקח את ארוסתו של דוד. אבל דוד הבטיח. אבל כל הזמן הוא לא נגע בה. היא לא עניינה אותו. היא נגעה קטן שיגית. אז מה לקחת? יאללה. כשהוא בא הביתה, קיבל חופש מהצבא,
הוא אפילו לא ביקר אותה. היא לא מעניינת אותו. לכן מה שדוד עשה, זה 100% בסדר. כי דכתיב בגמרא, כל אומר דוד חטא אינו אלא טועה. סוגיה ענקית בגמרא, באחד מהספרים של הרב סיטל, הוא עין היה עוד יותר ענק, ספר השני רב סיטל עוד יותר ענק, מסביר את כל העין היה, שמסביר כל הגמרא, שמסבירה כל הפסוקים. אבל היה בזה חילול השם. כי אנשים אמרו, יצר לך. אבל זה לא היה, והוא נענש ארבע אנשים. מת התינוק, מת תמר, מת אמנון, מת אבשלום, ארבע, כתוב ארבעתיים יוקם, ועוד החמיר חמישי שימי בן גרה קילל אותו. טוב, כל זה תנ"ך, מה? אנחנו לומדים עכשיו תנ"ך? אנחנו לומדים. פלפולי הלכה. טוב, 9 תירוצים. לא היה כהן, נבדות. הוא היה כהן. הייתה אחות בכל. התחדש ביציאת מצרים. 5. למה הוא לא פדה את עצמו? 6, לא חייבים לספר הכל. 7, ילדה בנס. 8, ליקוטי תורה של בעל התניא שהוא משך אורות. נפש החיים. הוא שקל. יאורות, יאורות. הוא שקל שאני אבין בין יאורות, עשה פדיון. הוא שקל שלו, לא עשה פדיון. דברית מילה. הוא לא עשה. כן, 9 תירוצים. מתנה לרב מרדכי ציון. הוא אוהב שיעורים כאלה. הוא צודק או לא? כל השיעורים טובים. הוא אוהב שיעורים כאלה. מדי פעם אני נותן שיעור כזה. אבל לא פה. יש פה, איך זה נקרא? צילום. אני לא יודע, אנחנו משתמשים, לא יודע. טוב.